אלה כותרות העולם היום. בעוד צרפת ממשיכה לסעור בעקבות רצח המורה לאזרחות והמתקפה על חופש הביטוי ברפובליקה בסוף השבוע, גם בקהילה המוסלמית בצרפת יש מי שמבקשים להוקיע את הנגע האלים. שוחחנו עם אחד מאנשי הדת המוסלמים המובילים במדינה, ראש ועידת האימאמים בצרפת, מיד הרעיון. לפני שנתיים, העולם כולו הזדעזע ממדיניות הפרדת המשפחות בגבול ארצות הברית. המדיניות האכזרית הופסקה, אבל עכשיו, השלטונות באמריקה מודיעים, איננו מצליחים לאתר מאות משפחות של ילדים בחזקתנו. וגם היסטוריה בחלל. בחמש שניות בלבד הצליחה גשושית של נאסא לאסוף דגימות אבק ודגימות קרקע משטחו של אסטרואיד, שעושה דרכו לכיווננו, זה יקרה בערך בעוד 160 שנה. במשימה שעשויה גם להסביר כיצד הגיעו המים לכדור הארץ. שלום לכם, תודה שאתם איתנו. האפיפיור פרנציסקוס מעולם לא הסתיר את דעתו החיובית על קהילת הלהט"ב, על הנישואים הגאים וגם על המאבק בהומופוביה. הערב, בשעה האחרונה, יוצאת מהוותיקן עוד התבטאות מעניינת של האפיפיור, שעשויה לעורר מחדש את הדיון על היחסים שבין הכנסייה לציבור הגאה, ואיתנו מאיה רכלין, כתבת חדשות החוץ, ערב טוב. שלום, ערן. מה אמר פרנציסקוס הפעם שגורם לכל מי שעוקב אחרי ההתבטאויות שלו לומר, את זה הוא עדיין לא אמר. נכון, בעצם מה שהוא אומר זה שיש לאפשר איחוד חוקי של בני זוג מאותו המין, איחוד חוקי אזרחי, הוא לא מדבר כמובן על טקס דתי. הדבר הזה קורה בעצם בסרט דוקומנטרי שמוקרן היום לראשונה ברומא, ושם הוא מצוטט ואומר, להומוסקסואלים יש זכות להיות חלק מהמשפחה ולהקים משפחה, יש להם זכות, אף אחד לא צריך להיזרק או להיות אומלל בגלל נטיותיו המיניות. שוב, זה לא מפתיע שהוא אומר את הדברים האלה, כבר שמענו התבטאויות שלו בעד הקהילה מאז שהוא נכנס לתפקיד, ואפילו עוד לפני הוא כן אמר מי אני שאני אשפוט מישהו בגלל הנטיות המיניות שלו עם הלב שלו והאמונה שלו במקום הנכון. אבל לדבר על איחוד אזרחי בין בני זוג, זה דבר שעדיין לא שמענו, וזה צפוי לעורר כמובן סערה בכל רחבי הכנסייה הקתולית. אם כן, כשאת עוקבת אחרי המשוואה, מנסים להשוות בין ההתבטאויות הללו להתבטאות הזאת להתבטאות בעבר, יש מי שמרגיש שהוא נוקט באותו קו, או שהוא אפילו טיפה מעלה את הרף? הוא טיפה מעלה את הרף, אפשר לומר. הוא כן אמר בשנה שעברה שלהיות הומו זה לא חטא, שזה גם עליית מדרגה מאוד משמעותית כזאת שהיינו צריכים להגיע אליה כנראה כבר מזמן. ב-2014 היה דיווח על כך שבעצם האפיפיור, מי שהיה גם קרדינל בארגנטינה, ניסה לקדם באמצעות קשרים עם הממשלה להגיע למצב שבו יאשרו נישואים חד-מיניים בארגנטינה. עכשיו, על ההתבטאות הזאת, על הדיווח הזה לפני 5-6 שנים, הייתה סערה גדולה מאוד, כי אנשים חשבו שהוא הולך לאשר נישואים אזרחיים. חס ושלום. וזה לא דבר שקורה, את זה הוא לא מאשר? הוא לא מוסר את זה, הוא גם לא מדבר בכלל על חתונה, הוא אומר כאן שיהיה גיבוי בחוק לזוגות מאותו המין שרוצים לחיות ביחד. זה הוא מדבר, הוא מדבר על איחוד. זכויות אזרחיות כן, חתולה קתולית עדיין לא. ממש, ממש לא, והדרך עוד רחוקה לשם. מצד שני, באמת בחיים לא שמענו מנהיג דתי שמדבר ככה. מאיה רכלין, כתבת חדשות החוץ, תודה רבה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נהיה עם ראש ועידת האימאמים בצרפת. באמירות מעניינות מאוד נגד ההקצנה הדתית, וזה קורה בעקבות הפיגוע המזעזע שבו נערף ראשו של מורה לאזרחות לפני יותר משבוע, לאחר שהוא העז להציג קריקטורות של הנביא מוחמד. אנחנו מיד חוזרים. התחזית בחסות. GRC, מרכז שיקום רפואי חדשני. טיפולים בליווי אישי בשילוב נופש בצימר בגליל. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיעה מבית אודיומדיק. התחזית בחסות. GRC, מרכז שיקום רפואי חדשני. טיפולים בליווי אישי בשילוב נופש בצימר בגליל. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיעה מבית אודיומדיק. This is the most important election in the history of our country. I believe that because we're dealing with people that are crazy. They're sick of Trump. No more. He's crazy. People were very frustrated and their pain was expressed in protesting. We marked the dawn of a new Middle East.
Keep the Trumps in for the next 20 years. I'm happy. He has a behavior problem. Yeah, definitely will vote for him again. We're in trouble financially here. On the issue of how a Jew should be treated, he is failing. You're the worst president America has ever had. Oh, he'll win by a landslide. המלחמה על אמריקה, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. פלס אקספרס, מסלול מהיר לחיים טובים, בריאים ומענים בפלס דיור מוגן. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיעה מבית אודיומדיק. ישראל מתייבשת? וגיפם, טיפול אינטימי ביובש ובצריבה בנרתיק לבנות 50 ומעלה. שנים אני חיה ככה, בלחישות. תמיד הלכתי בין הטיפות. אבל לא משנה כמה ניסיתי. בסוף חטפתי. עד שפניתי לקו החם של נעמת, גיליתי שאני לא לבד, ושיש במי לעזר. מאז אני מרגישה חזקה יותר. חייקי כוכבית 9201 לקו החם של נעמת. ההסתדרות, הבית של העובדות והעובדים בישראל. אז טנקים סורים בדרך אלינו, תוציא את כולם מהטנק, עכשיו. תגיד להם, לנטוש את הטנק, תתעורר! סמק, אתם חוטפים בגב! שעת נעילה, סדרה חדשה, שני בתשע ורבע, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. באירופה מקפידים להשתמש במינוח אחר, אולי במילים פחות מפחידות, אבל עכשיו כבר אין ספק. ביבשת מרגישים היטב את הגל השני של מגיפת הקורונה, ומהקלות מרחיקות לכת, יותר ויותר מדינות עוברות עכשיו לסגר, לעוצר לילי. אנטוני ימין, כתבתנו באירופה, שלום, ערב טוב, אנחנו איתך. נדמה האזור שאת נמצאת בו עכשיו, ותכף נגיע גם לגרמניה, למקום שאת נמצאת בו, רואה יותר ויותר, או שומע יותר ויותר את המילים ואת הקולות שאנחנו שומעים על הסגר. מה את יכולה לתת לנו, להתקן אותנו בדיבורים על גל שני של קורונה באירופה? חלוטין. אז בעצם באמת שיעור התחלואה עולה כמובן גם ביבשת אירופה, ואם עד עכשיו נמנענו כאן ביבשת באמת מדיבורים כוללים על סגר כולל, חלקי, התמקדנו יותר באזורים, אנחנו רואים יותר ויותר מדינות, למשל צ'כיה ואירלנד, שממש הולכות לסגר מלא, כללי של כל המדינה. בצ'כיה לצורך העניין, היום חצה שם, הגיעו כמעט ל-12,000 נדבקים, מדובר במספר C ביממה, גם לעומת הגל הראשון, ומהסיבה הזו מכריזים שם היום על סגר שיתחיל מחר בשעה 6 בבוקר לתקופה של לפחות עד השלושה בנובמבר. זה אומר סגירה של כל החנויות הלא חיוניות, זה משאיר כמובן רק את המרכולים ואת בתי המרקחת, איסור יציאה של אנשים מהבית רק במקרים חיוניים לעבודה, למשפחה, או כמובן במקרה חירום רפואי. אני אזכיר שהסגר הזה מגיע אחרי הגבלות קשות שכבר הוטלו שם בצ'כיה, חובת עטיית מסכות אפילו ברחוב, זה משהו שאני יודעת שקיים אצלכם בישראל, באירופה זה פחות נפוץ. זה מצטרף גם לסגר שיתחיל מחר באירלנד. בעצם הרבה מאוד מדינות רוצות להגיע לחודש דצמבר, לחודש החגים, לחודש של חג המולד, כשהן נקיות מקורונה או לפחות במצב טוב. כמובן שיש עדיין מדינות שמאמינות בסגר אזורי, למשל איטליה, שם אם אנחנו זוכרים פרצה הקורונה באירופה. שם למעשה התחילה הבשורה של הקורונה באירופה. נכון מאוד. בלומברדיה למשל, שמשם בעצם באמת הגיעה הקורונה כאן באירופה בחודש מרס, הגענו היום כבר ל-4,000 נדבקים חדשים רק באזור לומברדיה. גם מספר C, מהסיבה הזו נכנסים שם לעוצר לילי, ואנחנו שומעים יותר ויותר דיווחים שגם אזורים וערים נוספות באיטליה למעשה חושבים על הכיוון הזה.
אנחנו נחיה ונראה לאן זה מתפתח. אנטוניה, ומה קורה אצלך? את נמצאת עכשיו בברלין, מה קורה בגרמניה? נדמה שגרמניה עד עכשיו עברה את זה בצורה מעוררת כבוד. יש הרבה מאוד יחסי אמון, נכון? בין הקנצלרית לראשי המחוזות, לראשי הממשלה של המחוזות השונים. האם זה כבר בא לידי ביטוי בשטח שגם הם מתחילים להתרגל למילים כמו סגר ועוצר? אז תראה, כאן בגרמניה עדיין, לפחות לפי התחושה וגם לפי מה שהקנצלרית אומרת, יעשו הכל כדי להימנע מסגר. כרגע, העיר היחידה בגרמניה שנמצאת בסגר אמיתי, זו עיר שוק קטנה למרגלות האלפים הבווארים, באטס גארדן, אולי אתה מכיר, זה היה מקום מושבו של הצורר הנאצי היטלר, היה לו שם בית נופש. זה נושא אחר, אבל באמת זו העיר היחידה כרגע שנמצאת בסגר, היא נמצאת בסגר לשבועיים הקרובים, גם מערכת החינוך שם סגורה, גם המסעדות, גם הברים, ובינתיים התושבים מקבלים את זה בסך הכל בסדר. בואו נשמע. Es ist ewig schon, dass es so gekommen ist, weil wir waren im Berzgoner Raum so gut unterwegs und jetzt ist eben alles kaputt gegangen. Ja, damit wir das Ganze eindämmen und dass wir halt in Zukunft schauen, dass wir halt von den Zahlen runterkommen. Das bringt ja an jeden irgendwo was, gell? אנטוניה ימין, גרמניה, רק בריאות וכמובן שמרי על עצמך, ונאחל שהדיווחים יהיו יותר מגוונים מקורונה, שהגרמנים ואחרים יצאו מהסגר הזה או מהגל הזה, כמו שאחרים יוצאים אולי אפילו אצלנו בקרוב, אינשאללה. תודה רבה, אנטוני אמין. אמן. אנחנו נשארים באירופה. בטקס ממלכתי בצרפת, ייקבר הערב סמואל פתי, המורה לאזרחות שראשו נערף בידי מחבל תומך דאש, משום שהעז להציג לתלמידיו קריקטורות של הנביא מוחמד במהלך שיעור אזרחות. צרפת עדיין סוערת, הציבור דורש יד ברזל נגד הארגונים שמשיכים להסיט נגד סמלי הרפובליקה, ואנחנו שוחחנו לפני זמן קצר עם שייח חסן שלרומי, ראש התאחדות האימאמים בצרפת, שעומד בראש קבוצה של אנשי דת מוסלמים, שקוראים לממשלה הצרפתית לנקוט צעדים חריפים יותר נגד מי שמתיימרים לייצג את האסלאם ורוצחים בשם הדת. שייח חסן שלרומי מן פרנסה, שוקרן ג'זילן על המושרקתכם מענה פי הדה אלברנאמג'. شيخ حسن في عقاب الحادث الإرهابي في فرنسا الحكومة الفرنسية قررت المزيد من الخطوات ضد التنظيمات المتشددة التي تسمي نفسها منظمات إسلامية هل هي الخطوة بالاتجاه صحيح؟ حياكم الله. نعم، فرنسا للأسف الشديد دفعت ثمن كبير من عمليات إرهابية، وخاصة العملية الإرهابية في تولوز قتل فيها من الجالية اليهودية وكذلك شارلي إبدو وكذلك البتكلون، وأخيرا يوم الجمعة قتل أستاذ على الأراضي الفرنسية فقطع رأسه. أكيد أن الرئيس الفرنسي والحكومة الفرنسية لابد أن تأخذ قرارات صارمة ضد الإسلاميين وضد التطرف وضد الإسلام السياسي، وخاصة البارحة جاءت البشرة بأن الرئيس ماكرون أخذ قرار بحل جمعية الشيخ ياسين. وأنت هذه جمعية يا سيدي، وأنت يا سيدي تؤيد، هل تؤيد هذه الخطوة؟ نعم بالطبع نحن نؤيدها، ونحن نقول للحكومة الفرنسية قوموا بالواجب لحماية المسلمين ضد التطرف. لماذا نترك هذه الجمعيات وهذه المواقع تلعب بأبنائنا وتحولهم من شباب إلى إرهابيين؟ فالدولة الفرنسية عليها أن تقوم باللازم ونحن نساندها. شيخ حسن شلغومي، حسب رأيك كيف ستؤثر العملية الإرهابية على العلاقات بين المسلمين في فرنسا وبين الدولة وبين الجمهورية الفرنسية؟ كيف سيؤثر؟ قال الرئيس ماكرون وكان واضحا ووزير الداخلية، ونحن نقول أن هذه القرارات ليست تعني المسلمين، إنما تعني الإرهابيين، تعني الإسلاميين، تعني المتطرفين، تعني إخوان المسلمين، هؤلاء تعنيهم. أما غالب مسلمين فرنسا يعيشون عيشا هنيا، يعيشون بالتعايش السلمي معنا، والآن علينا نحن كنون نكون حريصين كذلك بأن نندد بهؤلاء الإرهابيين، بأن نفضح هؤلاء الإرهابيين إن وجدوا في المساجد
أو في مواقع الإنترنت أو في الأحياء الشعبية. يا سيدي قلتم إنه المعلم القتيل في العملية الإرهابية سامويل باتي هو شهيد حرية الرأي، ماذا كانت ردود الفعل بعد استعمالكم لهذا التعبير؟ سيدي لما ذهبت مع الورد ومع مجموعة من الأئمة يوم الاثنين أمام المعهد الذي قتل فيه هذا الأستاذ المعلم وأنا قلتها وأقولها كذلك، هو شهيد الحرية. نعم سيدي، نحن عندنا نبي الإسلام يعلمنا أن المعلم كاد أن يكون رسولا، هو يبلغ رسالة، هو يعلم. ربما نحن لا نتفق مع الكاريكاتير شارلي وغيرها بالنسبة لنبي الإسلام وغير، ولكن هناك أدب، هناك عمل حضاري، ليس عمل إرهابي وقتل. نعم أنادي أن يكون الحرية في هذا البلد وأن يحترم الحريات، وعلى المسلمين أن يندمجوا، لأن هذا البلد فرنسا بلدهم وقوانينهم وتاريخهم، لابد المسلمين بثقافتهم يندمجوا في هذا البلد. الإمام الشيخ حسن شلغومي مباشرة من فرنسا، شكرا جزيلا على مشاركتكم في هذه المقابلة معنا هنا في هذا البرنامج، شكرا جزيلا يا شيخ. شكرا. עוברים לארצות הברית עכשיו. הסיפור הזה זעזע את אמריקה ואת העולם כולו. לפני שנתיים התברר שכחלק ממדיניות ההגירה של ממשל טראמפ, אלפי ילדים, ילדים של מהגרים, הופרדו מהוריהם ונשלחו למחנות כליאה. הצו של טראמפ בוטל, אבל לא כל המשפחות שנקראו אז בגבול זכו להיפגש שוב מחדש. מאיה רכלין, מתברר שעוד יש מאות ילדים שעכשיו כשהצו בוטל אי אפשר למצוא את ההורים שלהם, ולמעשה הילדים האלה יתומים. נכון, ונגיע תכף לסיבות שבגללן אי אפשר למצוא את ההורים, אבל אני רוצה להחזיר אותך אל אותן תמונות, אל אותם קולות מלפני שנתיים, שפשוט קראו את הלב של העולם ועוררו מחאה מאוד גדולה. זה קורה כחלק ממדיניות אפס הסובלנות של ממשל טראמפ בגבול הדרומי. מהגרים שמגיעים לשם מוחזרים בחזרה, והילדים שלהם נשלחים למחנות כליאה, כמו שאפשר לראות כאן בתמונות. הם ישבו שם בתנאים לא תנאים, ומה שבעצם עורר את הסערה וגרם לביקורת גדולה מאוד עליהם, זה סרטון הקלטה, בעצם לא סרטון, הקלטה קולית שפורסמה באותם ימים מאותם מחאות. אפשר לשמוע, מחנות, אפשר לשמוע שם גם את הילדים וגם את השומרים שמטפלים בהם. בוא נשמע חלק. והמדהים הוא שהילדים האלה, גם אחרי שלכאורה המצב שלהם היה אמור להשתפר בגלל ביטול הצו, עכשיו לפחות חלקם לא מוצאים את ההורים שלהם. נכון, אנחנו רואים קודם כל הילדים האלה, יותר מ-3,000 ילדים שבמהלך 2018 וחלק מ-2017 כחלק מפיילוט שעשה הממשל האמריקני, פשוט הופרדו ובילו לפעמים גם חודשים בנפרד מההורים שלהם. אני רוצה להראות לך עוד קטע. גרדיס, אמא שניסתה להגר מגואטמלה לארצות הברית עם שתי הבנות שלה, אחת בת 3, אחת בת 6, היא נתפסה בגבול, הבנות שלה עברו למתקן והיא לא ראתה אותם 11 חודשים. ככה זה נראה כשנפגשו אחר כך. 3-year-old Gracie is the first to arrive. Mi princesa. Amor, te extrañaba mucho, mi nena hermosa. Their only contact was one phone call a week. Qué grandota estás. 11 months is a long time for a 3-year-old. Gracie hardly seems to recognize her mom. גרייסי ואימא הם בנות מזל, אבל מאות ילדים אחרים אינם בני מזל כאלה. נכון, לפי מה שמפרסמים היום בעצם עורכי דין שמונו מטעם בית משפט פדרלי כדי לאתר את המשפחות של הילדים ולאחד אותם מחדש, הם מפרסמים היום שהם כנראה לא יוכלו למצוא את בני המשפחה של 545 ילדים. 545 משפחות שפשוט לא יוכלו להתאחד מחדש. הם מגישים היום תביעה, ואחד מהגורמים שמגישים עומדים מאחורי התביעה אומרים, אין לנו דרך לדעת
איפה ההורים של הילדים האלה, אנחנו פשוט לא יכולים למצוא אותם, אין לנו את הדרך להגיע לשם. יש הרבה מאוד ביקורת על הדרך שבה בעצם הפרידו בין ההורים לילדים. מה שמספרים גם ההורים שאחר כך הצליחו להתאחד עם הילדים שלהם, שרגע לפני שהם בעצם הפרידו אותם, צילמו תמונה. כתבו את השם הפרטי של האמא ואת השם הפרטי של הילד, או של האבא ושל הילדה, ואז הפרידו ביניהם. לך תמצא אחר כך את אותו אבא ש... גירשו אותו חזרה, הוא נמצא כרגע בדרום אמריקה ולא יכול לחזור לראות את הילדים שלו. וזה לא רק בכיוון ההפוך שההורים פונים בבקשה למצוא את הילדים שלהם? ההורים פונים והם גם לפעמים מחכים, כמו שראינו את גרדיס, מחכים בזמן רב כדי שיביאו את הילדים חזרה למחנות ולכל מיני שגרירויות בתוך דרום אמריקה. ויש הורים רבים שפשוט נשלחים בחזרה ולא מצליחים ליצור קשר אחר כך עם הילדים שלהם. יש עורכי דין גם שהתנדבו כדי לנסות לקשר, גם עורכי דין שבית משפט פדרלי בעצם מינה כדי לנסות לחבר בין הילדים למשפחות שלהם, אבל יש פשוט יותר מדי קצוות חוט לא פתורים כאן. יש כאן ילדים שלא הצליחו למצוא את ההורים שלהם ולאתר אותם. שוב, מדובר במדינות עם מאוד מאוד עניות, שקשה מאוד למצוא שם מישהו, בטח אם יש לך רק את השם הפרטי שלו, ועכשיו יש כעס מאוד גדול על הממשל האמריקני, לא רק על הצעד הזה, אלא גם על איך שהוא נעשה, על חוסר הסדר, על חוסר התיעוד, ופשוט כנראה שהסיפור הזה... ומה שמעניין זה קורה ערב הבחירות, ממש אותו בחירות בארצות הברית, ומעניין אם יש לזה השפעות שליליות או חיוביות, כי כל אחד מסתכל על הסיפור של המאגרים בעיניים שלו. אבל נכון. עדיין זה קטם על ההיסטוריה האמריקנית, כל מה שקרה שם עם המאגרים והיחס לילדים האלה. מאיה רחלין, תודה רבה. תודה. עלילותיו של פיטר מדסן אינן מפסיקות לספק כותרות שיכולות לשמש פרקים בסדרת ספרי מתח סקנדינבית. שנתיים לאחר שהורשע בהתעללות וברצח של העיתונאית שהזמין לתוך צוללת שבנה במו ידיו, אמש ניסה מדסן להימלט מהכלא. עוד פרטים בכתבתו של איתמר מאירי. כך הסתיים המרדף אחר הרוצח הדני פיטר מדסן. חייל, כלב ושוטר שוכבים על הקרקע, מולם יושב מדסן, רגעים לאחר שנלכד ונאזק לגדר. שעות ארוכות נמשכה הסצנה הזאת עד שהיחידה לנטרול פצצות הרגיע כי חגורת הנפץ של הווש מזויפת. Så kommer den hvide varevogn kørende imod os. Og der går 10 sekunder, så den omringer. Og de bliver hævet ud af bilen og... med alle pistolerne trukket, og så blev vi så billede benet om at trække væk. Madsen, ממציא ויזם מוכר, הורשע ברציחתה של העיתונאית השוודית קים ואל ב-2017. זה היה סיפור מזעזע שריתק לא רק את הדנים. מדסן שכנע את ואל לצאת עמו לשייט בצוללת שבנה בעצמו, והבטיח לה רעיון בלעדי. כשחזר לחוף בלעדיה, סיפר שלל סיפורים. כעבור 10 ימים נמצאה גופתה ללא הראש והגפיים. התברר כי הוא תקף אותה מינית, רצח אותה, ביטר את גופתה והשליך את החלקים לים. הוא נידון למאסר עולם. I could imagine that she thought she was going to have a fun ride. She had told her boyfriend that she was a little nervous going under the ocean. But her boyfriend said in court that he was actually a little jealous and wanted to come with her. מדסן, בן 49, נמלט אתמול לבית הסוהר שבו היה כלוא בפרברי קופנהגן. הוא איים על אחד מעובדי בית הסוהר באמצעות אותה חגורת נפץ מזויפת וברח. אלא שהמסע אל החופש נמשך זמן קצר. כוחות ביטחון הקיפו את הרכב שבו נסע ולחדו אותו. En indsat livstidsdømt Peter Madsen har ved brug af trusler truet sig ud af fængslet, og han har altså truet en medarbejder i den situation. Jo, selvfølgelig er det da skræmmende, at han kan komme på fri fod, men altså, hvis folk gerne vil ud, kan de jo gerne komme ud af de danske fængsler jo. De er jo indrettet til, at de ikke er låst fast jo, i den forstand. לפני כחודש וחצי הודה מדסן בשיחה עם עיתונאי כי רצח את קים ואל. אחד עם הקרב אמר היום, לא הפתיע אותי שהוא ניסה להימלט. מדובר באדם שתמיד חיפש את הסיפור, חיפש להיות הגיבור הראשי, גם אם זה אומר ליטול חיי אדם. ועכשיו אנחנו יוצאים אל המסע היומי שלנו, מסביב לעולם, ב-80 שניות בלבד. condições de maus tratos, né? Em umas caixas bem pequenas, com um grande número de animais juntos, aglomerados. Música
takes you somewhere. It allows you time to breathe. It allows some truths to come out. Pour moi, ce n'est pas seulement un thème ou un sujet de conversation. Pour moi, la mer, c'est la vie, c'est tout. מהמתרחש כאן על כדור הארץ להיסטוריה בחלל, הגשושית אוזייריס רקס אספה דגימות מאסטרואיד בנו, וזאת בעזרת זרוע רובוטית, במסגרת המאמצים לחקור את העצם השמימי שעלול להגיע לכאן בעוד משהו כמו 160 שנה, אם בכלל יישאר כאן משהו עוד 160 שנה. מה שכן מעניין, זו הפעם הראשונה שארצות הברית לוקחת דגימות מאסטרואיד באמצעות רכב חלל, ואיתנו הדוקטור דוד פולישוק, אסטרופיזיקאי, מכון ויצמן למדע. יש הרבה מאוד שאלות מעניינות. קודם כל, איך עושים את זה? כלומר, מה אותו מנגנון רובוטי, ואיך הוא מתחבר לאסטרואיד כדי לאסוף את אותן דגימות שכל כך רוצים לדעת? יש כאן אתגרים גדולים, משום שכמובן אין בן אדם בחללית הזאת, והגוף הזה הוא מאוד קטן, 500 מטרים קוטרו בסך הכל, זה אומר שאין לו כוח כבידה. כלומר, אם אתה מתקרב עם החללית שלך, ואתה נוגע בעדינות, אתה תזנק החוצה, שום כוח משיכה לא מושך אותך פנימה. ולכן הדגימה הזאת היא נעשית מאוד מאוד מהר. אתה לא יכול אפילו לבוא עם איזה עת חפירה, משום שאתה תתחיל לחפור, אתה גם תזנק אחורנית. אז מה, עם קשית? מה עושים? משהו כזה, סוג של שואב אבק. יש להם מיני רגל, הנה, זה מה שמראים עכשיו. הרגל הזאת נוחתת על פני השטח, מכניסים גז. הגז הזה מעלה את האבק שיש על פני השטח, והוא נשאב פנימה. הבעיה היא שכשהסתכלו על האסטרואיד הזה מראש, אמרו, בטח הוא מכוסה הרבה מאוד אבק כמו הירח. כן. מכל מיני סיבות. אבל כשהחללית הגיעה קרוב, היא ראתה שכל כולו מכוסה באבנים. וזו בעיה גדולה, בגלל שהרגל הזאת, אם היא נוחתת, מראה אפילו על איזה אבן קטנה. הגז שמחדירים... רגע, רגע, אמרת פה משהו מעניין, כשהחללית הגיעה קרוב, כלומר, ההחלטה לשלוח את הזרוע הרובוטית התקבלה רק כשהתקרבו אליו, או שזה דבר שכבר תכננו לפני? הרעיון היה לדגום אותו, אוקיי. אבל אמרו, איך נעשה את זה? נאסוף חתיכות אבק מעין חול חללי כזה, זה נקרא רגולית. עם השואב אבק הזה. אבל כשאתה מסתכל על האסטרואיד בטלסקופ, אתה רואה בסך הכל נקודת אור לבנה ולא יותר. רק כשחללית מתקרבת, היא רואה שהוא כולו מכוסה אבנים. אוקיי. ושואף אבק הזה לא מסתדר כל כך עם אבנים. אז מה עושים? אז הם חיפשו, איזה שנה שלמה הם חיפשו אחר נקודת הדגימה, הם מצאו איזה מכתש, נקרא ניינטיגל, המכתש הקטן הזה, ובשביל זה הם צריכים לשפר מאוד את איכות הניווט של החללית. היא הייתה צריכה לדייק בניווט ברמה של מטרים בודדים, אפילו פחות מזה, זה דבר מאוד קשה, כלומר, המחשב צריך לעשות את זה, כי האסטרואיד מספיק רחוק, כדי שעד שהנתונים יגיעו ממנו אל בני האדם, כבר החללית יתנגש. אוקיי, אז נניח מה שאתה מראה פה בתמונות, שנראה לי כמו איי-רובוט הזה, כן? נוחת ואוסף את אותן דגימות שאתה מדבר עליהן. מה בכלל אפשר ללמוד מאותן דגימות אבק או דגימות אבנים ברגע שאוספים אותן? בהחלט. אז האסטרואיד הזה הוא מיוחד בכך שהוא בנוי מחומר פחממני, שמורכב ממולקולות הבנויות על בסיס פחמן. יש הרבה אסטרואידים כאלה, זו פעם ראשונה שאנחנו ניגשים לאסטרואיד כזה, והמחשבה היום שאסטרואידים כאלה, בעבר, כאשר כדור הארץ היה צעיר, התנגשו בו והביאו אליו את הגזים שאותם אנחנו נושמים, את המים שאותם אנחנו שותים, ואולי אפילו את אבני הבסיס לחיים שנוצרו פה על כדור הארץ. אז אם אני אשתמש בשפה מדעית, אבל לא מהעולם של האסטרופיזיקה, יבדקו את המטען הגנטי של האסטרואיד? מטען גנטי זה יפה. שוב פעם, לא מדובר בגנים, כן? ברור. אלא באבני הבסיס, אבל כן, בפירוש... יעשו מהן חפירה ארכיאולוגית. אני אהבתי את זה. לא, אני מנסה למצוא מונחים מעולם האסטרופיזיקה. יבדקו ממה הוא עשוי, אבל זה לא סתם ממה הוא עשוי, אלא ימצאו את הקשר בין החומרים האלה לחומרים שהגיעו לכדור הארץ, וייתכן ואפילו בנו אותנו. אז אם תרצה, אולי אנחנו הולכים ומחפשים את הבני דודים הכי הכי ראשוניים. כי מה? כי יכול להיות שהאסטרואיד עצמו עבר בדרכו, או הושפע, או אולי נתזו עליו רסיסי אבק ממשהו שהיה קשור לפני מיליוני שנה לדגימות שיכולות להסביר את היווצרות כדור הארץ, או בגלל סיבות אחרות. יש הרבה מאוד כאלה אסטרואידים, אז זו דוגמה לעוד אסטרואידים מהסוג הזה. אבל אנחנו רוצים לדעת האם אבני הבסיס של החיים, עד כמה הם נגישים, עד כמה הם שכיחים במערכת השמש. אם הם נוצרו רק פה בכדור הארץ, החיים זה דבר נדיר. אבל אם אנחנו יכולים למצוא אותם בכל מיני מקומות במערכת השמש, נגיד על אסטרואידים כמו בנו,
יכול להיות שחיים זה דבר שכיח. וזה כבר מסקנה מאוד מאוד דרמטית. כמה קהיליית האסטרופיזיקאים בעולם מתרגשת מהפעולה הזאת, מהזרוע הרובוטית הזאת וממה שהיא עשויה למצוא? לא, זה מלהיב מאוד. אני יכול להגיד לך ככה, זה מספיק מלהיב שגם היפנים עשו איזה טריק דומה, וגם שלחו הם חללית בסגנון דומה לאסטרואיד אחר מסוג דומה, כדי להשיג את אותו דבר, אבל החללית שלהם כנראה ונכשלה, כלומר, האסטרואיד שלהם התגלה כיבש. והחללית האמריקאית, לפי לפחות הנתונים הראשונים שהמצלמות ומכשירי המדידה על החללית עצמה מדדו, כנראה שיש פה עוד הרבה חומרים שנוכל ללמוד מהם, וזה בתקווה, בתקווה, הצלחה גדולה, בתנאי שבאמת הדגימה הצליחה. אנחנו יודעים שאתמול בלילה הרגל הזאת נחתה על פני השטח, אבל אנחנו לא בטוחים שבאמת נאספו חומרים. אז צריך לחכות. זאת תהיה סיבה טובה מספיק כדי להביא אותך לפעם הבאה. בהחלט. דוקטור דוד פולישוק, אסטרופיזיקאי מכון ויצמן, תודה רבה לך. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו. עד כאן העולם היום לערב. תכף, התוכנית מהצד השני עם גיא זוהר, ובשבע ורבע משחקי הכיס. מחר אנחנו באותה שעה נהיה כאן, אבל מואב ורדי יהיה כאן איתכם. המשך שבוע נעים לכולם. ערב טוב, להתראות.